אמצע השבוע בשושנה בר בירושלים, קריוקי בכל הכוח. חגי הבעלים יכול קצת לחייך כשהוא רואה שלאט לאט הלקוחות מתחילים לחזור, סטודנטים, מילואים ניקים שחזרו להפוגה, אבל המצב עדיין לא קל. מתמודד עם המצב, עם חסכונות, שורד את היום ואומר שכל עוד נעשה טוב ונקווה לטוב, אז עושים טוב. ורואים שבחודש, חודש וחצי האחרונים, הסכר מתחיל להיפתח, להיפרץ לו, ואנשים חוזרים לשתות, אנשים חוזרים ליהנות. זה חומר טוב, אווירה שמחה, אני אומרת את זה כאילו גם בעצם וגם בשמחה, כי זה מרגש לראות שהחיים חוזרים. זה גם לא קל. אבל כאילו זה כן, זה לא קל. הייתי היום בבוקר בהלוויה של בעל, של חברה. ואתה כזה מנסה לשלב הכל, כאילו באתי משם לפה, והנה אנחנו כאילו יושבים פה וכאילו בבר, אבל זה הכל מהכל והכל מורבה והכל אחד בתוך השני. תל אביב, בר הקונסיירג', ליד כיכר דיזינגוף מלא במבלים, המוזיקה שמחה. אני הייתי 60 יום בעזה, יצאתי וחזרתי. זה מאוד מאוד קשה הדיסוננס הזה, שהייתי רגיל לראות משהו אחד, ואני עכשיו בסיטואציה שאני חוזר לחיים שלי, שהם השתנו ב-180 מעלות. בסוף גם שהייתי שם בפנים, אמרנו המטרה שאנשים פה בדיזינגוף ישבו וישתו את הבירה שלהם, ורגישו שהם בבית ורגישו בנוח. בהתחלה תל אביב הייתה שוממת, בשונה מערים אחרות, מעסקים אחרים שלנו, בערים אחרות שדווקא קצת יותר התאוששו מהר. תל אביב לקח לה קצת זמן, אבל היום היא הדביקה את הפער. נראה שרחוב דיזינגוף חזר לימים של לפני השבעה באוקטובר. פה בעצם שמנו אנשים שקרובים אלינו, חייל שלי שם שגם עכשיו נהרג במלחמה, והם תמיד איתנו בלב, גם כשאנחנו שותים את הצ'ייסר, אנחנו עומדים לאדם, מרימים איתם, והם תמיד חלק מאיתנו. הרבה זמן לא ראיתי את הרחוב ככה עובד. למה? באופן מפתיע. תשמע, אנשים אולי מחפשים נקודת מפלט, מחפשים לברוח טיפה, לחייך יותר, בדרכים כאלה ואחרות. אבל לא הכל ורוד, צפונה משם ברמת אביב, פתחו אביעד והשותפים שלו את הדיינינג רום, האח הצעיר של הבר המצליח מדיזינגוף, שעומד ריק כמעט מלקוחות. בעצם פתחנו את הדיינינג רום, היה לנו מלא כל ערב, ופרסמנו שהקונסיירג' הגיע לרמת אביב, ושבועיים לאחר מכן המלחמה פרצה, הגיע 7 לאוקטובר, קיבלנו נוקאוט. כל המלחמה תפסה אותו במומנט מאוד רגיש, וידענו גם שזה העסק שיהיה לנו הכי קשה להחזיר אותו לפעילות. הם מתכננים שיווק מחדש של המקום, אבל גם זה מבחינתם צריך להיות בצורה מעודנת. במלחמה לא נוח לך לפרסם מקומות בילוי יותר מדי. זה לא מצב אידיאלי להראות שהכל כאילו כיף. לא יכולנו להוציא שום פרסום שנראה שגרתי בזמן שהמדינה באבל לאומי. זה לא היה מתאים מבחינתנו. מקומות הבילוי בערים הגדולות מנסים להתרגל למציאות של לעשות שמח לצד המטען הכבד של היום יום. יש ימים שיש לך כל כך הרבה הרוגים, אז תאר לך חשק לשום דבר. שיש לך חיילים שנופלים, אבל נסה לשקוע גם. יש לך, לפעמים אתה מגיע למצב שיש לך פה איזה פלוגה של 100 חיילים שבאים לך לרקוד ולשמוח, יוצאים מהשגרה. אז אתה לא יכול להכניס אותם למצב דיכאון, הם באים מדיכאון. לשמח אותם. יש כאן מילואים ניקים בלי סוף, מגיעים כל הגדוד, כל החבר'ה, אז זה רק פותח את הלב, כאילו, וזה... אתה עוד יותר מבין, כאילו, כמה אמנם אתה עובד בבר, אבל כמה זה גדול, כאילו, כמה מקום יש לזה. אני חושבת שיש לנו תפקיד, צריך את האנשים שיבואו וירימו, צריך את האנשים שיבואו ויראו, שיש לנו מדינה, ברוך השם, ויש לנו חיים, ברוך השם. אנחנו יכולים כמה שעות לתת למוח לנשום. בזמן שהבעלים שלהן נמצאים בשירות מילואים כבר 4 חודשים, אנשים ממגרון יצאו לערב של התעוררות בשוק מחנה יהודה. אני אישית ילדתי לפני 4 שבועות. כן, בא למ"פ גזרה שלא כל כך זמין. אז מבחינתי זו יציאה ראשונה שלי. הבעלים יודעים לפרגן. גם כשהם רחוקים וגם כשהם קרובים, תמיד יודעים לפרגן. ואנחנו באנו פה ליהנות, להשתחרר. תיירים אין, גם תיירות הפנים חלשה, וכשאלו תנאי הפתיחה,
מנסים להשאיר את הראש מעל המים. אנשים קודם כל מפחדים, מיתון, יהיה עוד מעט מלחמה בצפון, לא יודעים מה לעשות, לא יודעים כאילו מה לשמור את הכסף, לבזבז, זה מותרות, מה עושים? אנשים לא יודעים מה לעשות. אז אנשים פחות יוצאים, ואלה שכבר פשוט אין להם אוויר יותר, יוצאים. ישב פה איזה מילואימניק, והוא אומר לי, תגיד, למה כל כך ריק פה? אנחנו נלחמים כבר חודשיים, קוראים את התחת, מתים בעזה, למה אנשים לא יוצאים? הוא התחיל לבכות, הוא ישב פה בחוץ, הוא התחיל לבכות. וזה שבר אותי לשמוע את זה, וגם קצת אמרתי, וואלה, אני עושה טוב. שוק תלפיות בחיפה הפך בשנים האחרונות למקום בילוי מושך, מסעדות, ברים, בתי קפה. למקום של גרי ובר עולים חדשים מארגנטינה, שנפתח לפני שנתיים, הגיעו מלבד המקומיים גם תיירים רבים. המציאות אחרת לפני המלחמה היה בסוכות, והיינו כאן, לא היה לנו זמן כדי לנשום, היה מטורף. בעקבות המלחמה הם צמצמו פעילות, והמקום נסגר כבר בחמש אחר הצהריים. היינו פתוחים עד שמונה בערך, אבל פתאום ראינו שהשוק ריק. אנחנו מרגישים את העצב, אבל בכל זאת אנשים רוצים דווקא לצאת ולהגיד אנחנו כאן, אנחנו קיימים ואנחנו רוצים ליהנות מהחיים למרות הכל. בינתיים בחיפה עין פקוחה לכיוון הגבול הצפוני שרק הולך ומתחמם. בתל אביב ירושלים מנסים לשמור על אופטימיות. בתחום כל כך פגיע כמו חיי הלילה, אופטימיות היא שם המשחק. אנחנו מקווים שניפגש כאן עוד שלושה חודשים, תראו את המקום פוצץ ושוקק חיים ועזרת השם. ותבואו עוד פעם. השוק שלנו חי ובועד וכולם מוזמנים לכאן ולא לחשוש לרגע. זה פותח דלת ליכולת של אנשים להרגיש בריאים, שהם יוצאים והם שותים בירה. אף אחד לא ישבור את עם ישראל ביכולת שלו להיות ביחד.